טוב אז חברים, עכשיו אני חזרתי ועכשיו אני אתחיל משחק. תראו, זה בינתיים הריקודים, שתדעו זה רק המשתמש שלי במחשב. כאילו זה מחשב חדש, אז זה בינתיים אחלה המשתמש, נשאר לי 3,000 V-Bucks. כן, והנה יש לי אפילו בוגי דאון. יש לי גם את כל הריקודים מהבטל פאס. לא, כאילו כמעט כל הריקודים. אני מקווה שאני אציין את הבטל פאס. כאילו זה נשאר לי די טיפה. ממש טיפה. כן. שנייה, אני ארקוד אותך. נו, רציתי לרקוד אותך בוגי דאון. חתיכת מפקר. הנה, בוא. בוגי דאון. על הפנים. לאן אתה מסתכל לי? חרא. סליחה שאני מקלל זה. אם אתה צופה זה סתם. כאילו... לא יודע להסביר אפילו. הנה בואו נעשה איים. אתם יודעים שאני ממש שונא את הנשק הזה. את היור הזה, הוא יורה ממש איטי. תראו כמה זמן הוא לוקח לירייה. אז יש לי את הסקין של הזאת מפטל פילדס. אז אני אלך לפטל פילדס, ואני ארוג את הבוסים, ואז... כן. יאללה. או שאני... רגע, אני אבדוק כמה אנשים, ואז אני אחליט. אם לא, אז אני אלחץ משהו ממש ליד, ואז אני אלך לפרוץ. אני אבדוק רגע כמה אנשים יש שם. רגע, אני אעשה טיפה ככה טוב, הנה. זה לא מושלם, אבל כן, ככה אפשר להסתדר. לא נחת פה. יואו, היה לי נחיתה נוראית, אני מצטער חברים. נחיתה שלי נוראית. לא, יש פה בן אדם ואני לא רגיל להגדרות האלה. לא, זה בוט. בוט! איך סבוט. חבר שלי שינה לי את זה שאני לוקח ב-G, אז אני לקח לי די זמן להתרגל. לקחת כאילו דברים, כן. אני לא זוכר כמה שנחתו פה, אבל אני בטוח שזה היה די טיפה. עוד פעם הבוט הזה, שונא בוטים. אני עוד לא התרגלתי. יואו, יש טבע כזאתי. מגניב. בואו נראה מה יצא. תמיד יוצא לי מטבעות כאלה, יוצא לי את החרא המניאק כזה. לא. טוב, יאללה, אני אברח בינתיים. יואו, שכחתי לעשות את הזה. נו. לא זוכר אפילו מה אמרתי. מה יש לי היום? טוב, אני בורח, ובוא נצא, יש פה... אחי, אין לי בניעות ואני מת. אחי, אני לא רגיל לזה שאנה עשה לי. שחבר שלי עשה לי. אחי, איך הרגתי אותו? אני 1 HP. בבקשה, יואו, שוקווייב, זה יום המזל. שנייה. נו, בבקשה שלא יהיה פה מישהו, אין לי בכלל כדורים לזה שאני רוצה. עוד שוקווייב, וואו אחי, איזה מזל שיש לי פה. שנייה. בום. אוקיי, אני ממש לא רגיל להגדרות שהוא עשה לי, אבל נסתדר. נו, יואו, איך אני לא אוהב את ההגדרות. יואו, פרנזי. אני ממש מעדיף את הפרנזי על הפאמפ של העונה. יאללה. וניקח גם כאלה? יאללה, בואו ניקח גם כאלה.
יואו, יש לי טיפה, יופי, איזה מזל. יש לי 3 שוקווייבים. יואו, יש פה את הזה של מיכאל אנג'לו, לא מיכאל אנג'לו, אני לא מכיר צווי הנינג'ה. אבל אני יכול לנסות. יש פה אנשים. יש פה אנשים גם, וואו. טוב, שנייה, בואו ננסה להרוג אותם. ראיתי פה מקודם מישהו. אוקיי, הנה, יש לי סימנים. פגוע מת, וואו, איזה כיף. מה, יאללה, אני אקח שנייה את זה. ואני אשים שנייה מדקית קטנה. למעלות לי את הטיפה חיים. ומה רציתי לעשות פה? נכון, מיכאל אנג'לו. הנה, זה פה. כן. כן, זה פה. שנייה, אני חוצב את העץ הזה. אני מקווה שזה טוב. כאילו, אני שיחקתי עם כל המיתיקים האלה, אבל אני לא בטוח עם זה. טוב, הנה מה יוצא לי. כן, אני מכיר את זה. טוב, לקחתי את המיתיק, ואני אברח ליריות האלה. מה זה אברח? אני אלך ליריות האלה. יש לי לוט גרוע. אני ממש לא אוהב את הלוט הזה, חוץ מהפרנזי ומהמיתיק. שממש טובים. שנייה. איפה הם? איפה הם? טוב, אני אשים עוד שוקווייב, אני לא... אוי, יש פה מישהו. אם אני הורג אותו גם עם זה, אני מטורף. מה? איך הרגתי אותו עם זה? איך הרגתי אותו? עם הדבר... יואו, זה אופי. לא, יש פה מישהו. איפה הוא? אני בורח, אין לי שילד. לא שילד, גם אין לי שילד. שנייה, יואו, אני רגיל לעשות את זה באי. לא נורא, נסתדר. עכשיו נעשה בום. לא, זה גם לא לזון. למה אני לא יודע את זה בכלל? יואו, יש פה יריות, אני מנסה לברוח, כי אני אשים את הביג. לא, בוא נמצא קודם אם יש פה איזה... בוא נראה באיידרופים של צ'פטר 1 הלא מקורי, זה גם לא היה מוריד. לא, זה לא מוריד. אאוץ'. טוב, לא נחכה פה, כי בטוח יבואו אנשים. למה זרקתי את זה בטעות? ואני אזיז טיפה לפה. כן. יאללה. הנה, לא ככה טוב. לא. שנייה, חכו. אני מקווה שלא יצפקו לי סנייפר שיבואו עליי. לא רואים את זה. הנה, ככה טוב. יאללה. מה, יש פה יריות? למרות שאני די טיפה HP, אני יכול לפרוץ. כי אני רוצה קילים. אני ממש רוצה קילים. איים. פגוע קרק נראה לי אפילו. יש לי איים גרוע. איי. איזה איים, אימא'לה. הוא קרק. מת. יואו, אני אוהב את האייר הזה. ממש. רק, יואו, יש פה ביגי. let's go. יואו. אחי, פירקתי אותו. יש פה סנייפ. אני אקח סנייפ. ואני אקח גם כזה. רגע. קשה להתרגל ככה. וניקח רק גם איפה הביג. הנה.
ביג ואני אמשיך. עכשיו אני אהיה פול. טוב, בוא נברח אליהם. אני 6 קילים. יש לי גם זה. אני ממש רוצה את היער מיתיק. 1,500. אוקיי, מה זה היה? טוב. אני נראה... לא, יש פה עוד מישהו. לא. אוף. הלוואי שהיה לי איתי. טיפה. אוקיי, יש לי כזה. אוקיי, זה היה סוף הסרטון שלנו להיום. אני ממש אוהב אתכם. ונתראה בסרטון הבא. ביי.